שנתיים. על מה? הייתי מלמד הנדסאים וטכנאים שלמדו במכללה חשמל, אבל הם לא הבינו שום כלום בפרקטיקה. אז ככה הטילו עליי משימה, שב איתם, תעשה להם הרצאות, סדנאות, תמחיש להם, תסביר להם איך נראה החשמל, איך הוא זורם. איך ליישם. מבחינה ויזואלית לא רואים שום דבר, אבל לגעת לא כדאי. אז כל מי שלמד פה אומנות ומתעסק פה אומנות, אפשר להרים יד שאני אדע אם אני מתעסק 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. תיאטרון זה אומנות. איך? תיאטרון זה אומנות. בוודאי. בטח, איזה שאלה. תיאטרון, קולנוע, כל זה אומנות. מי שאוהב אומנות. שירה זה אומנות. מי ששוחר אומנות. מי ששוחר אומנות זה תרבות. גם הבדלים. יופי, אז אני שמח שקצת התעוררתם. כפיים קצת, יופי. אז אני אספר על עצמי בכמה מילים. אני אשתדל לעשות את השיח הזה בצורה מעניינת ככל שניתן. אני אתחיל את הסיפור שלי בעצם. מרבית האנשים בעצם שנוגעים באומנות, אז איפשהו, אני מספר את הסיפור חיים שלי, כן? שימו לב. אז מרבית האנשים, כמו שאנחנו יודעים שמתעסקים באומנות, בכל אומנות שנזכיר, אם נגיד באומנות היצירה, אז לרוב האנשים הולכים לסדנאות, לקורסים, למכללות, לבתי ספר כאלה ואחרים, ולא חוסר פה בארץ, מוסדות לימוד באומנות, יצירה, חמר, ציור, whatever, ואז כל אחד מתפתח לכיוון שהוא נמשך אליו, מי לזה ומי למה. הסיפור שלי הוא מעט שונה מהנוף הרגיל. אני הייתי עד שנת 2015 למעשה קבלן לעבודות חשמל, ניהלתי פרויקטים גדולים, היו לי צוותים, היה לי מנופי סל, עשיתי משימות גדולות, זה 40 שנה, מלא פרויקטים עומדים מאחוריי. באיזשהו שלב, בשנת 2015, זיהו אצלי גידול בראש, גידול שפיר, ענק, שישב איפשהו פה, וגרם לי לבעיות של תפקוד, ולא ידעתי למה הדברים לא זורמים לי טוב, ונאלצתי לעבור איזשהו ניתוח ראש פתוח להסרה של הדבר הזה, ולאחריו שיקום של איזה 2.5 פלוס, וללמוד, לחזור לעניינים, לכל הכישורים הבסיסיים שעבדו, מה שאנחנו צריכים מדי יום, שיח, פעולות חשבון, דברים שכאלה. מפה לשם תוך שנה, אני חושב, תוך 3 שנים, התחלתי לגלות עניין בלטש עצים, פלטות עץ ופה ושם, ויצאו דברים טובים, ואני פוגש כל סוף שבוע את הפסיכיאטר שלי והוא עוקב אחריי. עד שהבנתי שמה שאני חווה זה בעצם סוג של תסמונת שכזו, של נפגעים שבאזור הזה, אחד למיליון, שקורה להם דברים שהיה להם בעבר, היה מוטמע בהם ובעצם לא מימשו אותו ולא הביאו את זה לידי ביטוי. וככה אני מגלה את עצמי עובר מעולם החשמל, שהוא עולם לחלוטין שונה, הוא לא בדיוק יצירה, הוא יצירה מסוג אחר, אבל פה העולם הזה שנפתח בפניי היווה עבורי איזשהו סוג של ריפוי עצמי, שיקום עצמי, תרפיה. לא למדתי שום דבר בהמשך הדרך, הכל זרם לי באופן אוטומט, כאילו למדתי בכל הבתי ספר בארץ. וגיליתי את עצמי נוגע במה שאנחנו רואים בשפה המקצועית שלנו פה, מגוון דברים, רב תחומי, כן. אז מצאתי את עצמי נוגע, כמו שאמרתי לכם, מלטש בעצים, מגלף, מפסל בעץ. כעבור זמן מה עשיתי שילובים עם אפוקסי, יצאו דברים מהממים. לאחר מכן עשיתי עם חוטים, כל מיני דיוקנים. יותר מאוחר התחלתי לעשות גם בברזל, וכופף ברזלים וזה ופה, ויצאנו דברים מאוד יפה, ואחר כך פיתחתי את זה עוד יותר, ועליתי גם עוד דרגה לתחום של נפחות ברזל, שזה עוד עבודה מהסוג המסורתי שלא כל כך מקובל לעשות בו. והיום לפני 2 גיליתי עוד עולם חדש, שגם כן בא לי באופן ספונטני לחלוטין, ציטוט באבן. אוקיי. אז ציטוט באבן זה עיסוק גם כן מסורתי, שוב פעם, יש לי משיכה כנראה לעניינים האלה,
זה גם כן עולם בפני עצמו, לקחת סלע, לקחת אבן, לקחת שיש, ולייצר ממנו מה שאני מעוניין, לרוב יצא לי דיוקנים. לא יודע למה זה ככה. כעבור 3 שנים, משהו שכזה, 4 שנים שסיימתי את השיקום, מצאתי את עצמי משתתף בירידים בארץ, מתל אביב, דרומה, וכעבור שנה גילו אותי איזה גלריה פה בבאר שבע, גלריה תומה ששחר כנפו הצום שלה, והזמינו אותי לתערוכת יחיד פה בעיר בבאר שבע. ושנתיים לאחר מכן בעוד תערוכה ועוד 3-4 תערוכות בהמשך, במודיעין, במוזיאון נחן באשקלון, וגם פה כמובן. ויש לי פריטים שנמצאים אי שם מפוזרים בארץ לתצוגות כאלה ואחרות. זה בעצם החלק הזה, חלק מהקישורים שעבדו לי, הם עבדו וקשה היה למצק אותם ולאחד אותם, אז יש דלתות מסוימות שאני יודע שיש לי איתם קשיים, יש איתם חולשות, אבל מצד אחד נפתחו לי הרבה דלתות כפי שתיארתי. אז זה יפייף לי את החיים וזה עשה לי כן, ויש לי גם 4 נכדים. עכשיו אנחנו, זה החלק של שלמה, בסדר? הכרתם, אנחנו מכירים יופי. אני רוצה לגעת בשתי נושאים נוספים. אחד מהם, עכשיו אני אעלה אותו, הוא קצר, אבל אני מעלה אותו רק כדי לחדד לנו כצופים, כקהל שמגיע לתערוכות, ציורים, איפה שלא תהיו במרחב, איך אנחנו קולטים דרך קווים ותנועה וזוויות את האפקטים, את האלמנטים, את המוצרים שאנחנו בעצם רואים אותם לנגד עינינו. אז מישהו יכול להגיד לי מה ההבדל באומנות בין קו ישר, קווים ישרים שיש בהם זוויות, לבין קווים מעוגלים? שאלה, זאת השאלה. יש קוביזם ו... לא על תנועות. זו אומנות שונה לגמרי. זו אומנות שונה לגמרי. זה משהו חופשי מול מפגש. יש הבדל בכל תחום באומנות יש שוני בשימוש, והתוצאה היא שונה לגמרי. מה התוצאה השונה? לפי סוג החומר, ולפי סוג הדמיון של האומן, ולפי סוג ההתבוננות של... ואם אני אדבר, תתרכזי איתי רק על התנועה, שימו לב, אני מתכוון, כשאני אומר תנועה או קווים, אז יש קווים שהם קווים גיאומטריים, שהם קווים ישרים. קו ישר ככה ויש לו ניצב. יש לנו פה זוויות. יש לנו פה עוד ענק ויש לנו עוד קו אופקי. יש כאן מפגשים שכאלה של נקודות חדות. ולהבדיל מזה, יש לנו את התנועות הגליות, התנועות הזורמות. חופשי. איפה יותר נוח לנו בעין לצפות? הגלי? למה? זה מאוד אינדיבידואלי. אבל זה מאוד אינדיבידואלי לכל אדם ואדם. לכל אחד במה הוא נמצא. אמת, אבל אני מדבר באופן כללי. זה יותר טבעי. אוקיי, אז אני אקצר פה. אני רק נתתי לכם חומר למחשבה ותו לא, אבל בגדול. אני אוהב לקרוא מחקרים וזה, אז גיליתי את הנושא הזה. כאילו פיתחתי לעצמי, הבנתי יותר, שקווים ישרים, ניצבים, שהם חותכים אחד את השני, הם בשימוש כמעט יומיומי בתחום האומנות, ואותו דבר עם הקווים המעוגלים. אלא מה, שהנפש האדם עצמו, מעצם בריאתו, מורגל באופן טבעי להתייחס לתנועות המעגליות. למה? כי זה בעצם אנחנו, זה הגוף שלנו, אין בו פינות חדות, העין שלנו תופסת את המרחב, הטבע, הכל בצורה מעגלית. יש שימושים, מתי משתמשים בקווים חוציים, זה כאשר אומן רוצה, או גוף מסוים רוצה לתת איזושהי עקיצה לנפש, לתת לך תשומת לב לאיזשהו פריט מסוים, אז הוא ייתן את הקווים האלה, אוקיי? אבל באופן כללי, מרבית העבודות, הזורמות, הנוחות לעין, לאדם, זה אלה עם התנועות העבוד. כרגע אני רוצה לעבוד לכם לנושא נוסף, ואני אשתדל גם בו להיות מתומצת. אז אמרתי לכם שאני מתעסק עם מגוון גדול מאוד של חומרים. חלק מהעבודות שאנחנו מייצרים הן עבודות שנועדו להעביר מסר
של האומן כלפי הצופה. אפשר לעשות משהו מופשט, משהו אבסטרקטי, זה יפה ונחמד, וכל אחד רואה את מה שהוא רואה, הכל בסדר. כרגע אני רוצה להציג לכם עבודה מסוימת שהתבקשתי להכין אותה מראש, והעבודה נועדה לציין את יום השביעי לעשירי בבית המשפט. לפני כחצי שנה היה שם איזה תערוכה. אז כרגע אני הכנתי משהו שהוא באמת מיועד אך ורק לטובת העניין הזה, ואם אתם תסתכלו יותר